מה קורה שניצל? הוא פה ואני שם ושניצל פה. אז אנחנו הולכים להתחיל משחק. אני אסביר. זה משחק בדיסקורד. דיבורים. ואתה מנהל מסעדה. מזרח רוצה להגיד את השם? אני אתן לך. לא. בקיצור. מה? לך תגיד, אני מסכים לך להגיד את השם. זה מאוד משימה קשה. שניזל אחד. תסביר פשוט. מה? אוקיי, אז אני ושניזל אחד. מה? תסביר, נו. אני ושניזל אחד היום משחק במשחק שקוראים לו שף שאדו. זה משחק שאתה צריך להרוויח יותר דולר, כאילו כסף, ולהפסיד פחות. אתה מפסיד לבבות מתי שלוקח לך מלא זמן להכין אוכל ללקוח שלך, אוקיי? ופלוס, גם כל פעם שאתה מצליח יש לך XP. אז אתה צריך, ואחרי זה יפתח לך מודים. אז תיכנסו עכשיו לערוץ של שניזל אחד, תעשו שניזל מקף תחתון וסאב לכל הסרטונים. יפה. יאללה, בוא נתחיל. שניצל רווח ואז... שניזל מקף תחתון בי תקראו להורים. אוקיי. כן, הבנו. יאללה, ועכשיו אני ושניצל אחד מתחילים לשחק. שמעתם על מה שזה לא יהיה, מה שקורה בארץ? ועכשיו אנחנו גם יכולים כנראה במזל לדבר עם יוטיוברים גם. מה זה קשור, אחי? מה? אחי, זה לא אומר שאנחנו יכולים. זה אומר שאם כאילו במזל אנחנו יכולים לדבר איתם, במזל. ראונד 2. ועשיתי לנו גם זה להגיע לראונד 12. אז אנחנו צריכים לעקוף את זה. הגענו לראונד 12 כבר. כן, הגענו ל-12 וכבר היינו נראה לי באיזה הרבע או החצי של ה-12. כאילו ממש קצת בסוף. כן, ואז נפסלנו. כי מזרח אכל פיתה. מה? כי מזרח אכלת פיתה. איזה פיתה שלך? איפה אתה מביא לי פיתה? אתה לפחות כל הזמן אומר, נחשו מה? יש לי בדיחה. איש אחד הלך, בום שניצל. כאילו לא המיתוג של הערוץ, מה אתה רוצה? מה? זה המיתוג של הערוץ. מישהו הלך בום שניצל. אז מה? אתה לא צריך כזה לספר כל בדיחה הזה כאילו. דה. ואנחנו כבר 100 פעם אחת מזרח הלך מתקדמים. פעם אחת מזרח הלך לספר את הבדיחה. פעם מזרח הלך בום שניצל. מה אתה מספר את זה עליי? אתה אומר שאני מת? לא הבנתי. אמרתי שאת... בסוף יהיה לי פה לא יודע מה. בסוף לא ייתנו לי לעלות. נו. ותראו, אני לא טוב. זה מי שעם הסמל של הפנים האפוריים. כן, הם יודעים. שניזל אחד? הם יודעים, ככה נראה הערוץ שלי. אוקיי. טכנית. זה יותר הגיוני. טכנית. ראונד 4. רגע, מה? איך היינו מראונד 2 לראונד 4? היינו הרגע ב3. רגע. שנייה, אני חוזר. הוא שניצל ברמה גדולה. אוי לא. לא אמרתי כלום עליהם עליך. נשרף לי אבו. לא אמרתי כלום עליהם עליך. נו באמת. נכון צופים? לא אמרתי כלום. כבר שאני מזכיר, עשיתי פה הרבה קאטים. הרבה קאטים. בגלל השניצל הזה. לא קאטים, עצרתי את הסרטון.
בגלל שהוא אמר משהו שהוא לא אמור להגיד. אז אם אתם רוצים כבר, אני דיסקורד. עוד מעט אני אפתח גם ערוץ. דיסקורד בצופים, איך שלא קוראים לזה. צופים בשניצל. צופים בשניצל. לייק וסאב לי. מזרח, איך איתך? מזרח, מהר! מזרח? חצי מהכסף אני עשיתי פה. אתה פשוט ישבת לך. צריך לתת להם, ולהם צריך פשוט לתת, כאילו מה שאתם רוצים, אפילו אוכל שרוף. הם מתים על אוכל שרוף, לא סתם. מה? הם מתים על אוכל שרוף. זה אוכל הכי אהוב עליהם, הם די שונים, נראה לי. כן. כולם לא אוהבים אוכל שרוף. הם מתים על אוכל שרוף. זה האוכל הכי אהוב עליהם. בהגזמה אבל. המבורגר. אני צריך צ'יפס. אני בדיוק מכין. סתם. לא! לא! מזרח. אתה היית אמור להכין לו. מה? כן, זה לא לקח לי. זה לא לקח לי תמיד. כן, באמת. אני לא מאמין. שמעתם על למה זה נתקע? ראונד 8! ראונד 8? כבר? כן, לפני דקה היה ראונד 7 אולי. לא שמתי לב. I'm so sorry. יאללה. תכין צ'יפס. שתי המבורגרים. צ'יפס? צ'יפס מוכן. יש לי 2 המבורגרים. פשוט לאפות כמה צ'יפסים? אני אכין מלא. יאללה. פרי. אני. אתה יודע שאתה לא חייב לחכות ליד זה. אוקיי. פרום. אין קופירייט! זה הולך להיות קופירייט! אסור שזה יהיה קופירייט. מה קרה? קופירייט! מה קרה? אסור שיהיה קופירייט. מה קופירייט? מה זה? השיר ששרת עכשיו, אני לא הולך לשיר. מה? מה השיר ששרתי עכשיו? קופירייט. מהו? הפדום. מה זה קופירייט? קופירייט זה שיר כזה שהם עשו עליו זכויות יוצרים, בוא נגיד. מזרח, מהר. אני שמה המבורגר, ואנחנו עוד שנייה בראונד 9. וואו, לא ציפיתי שזה כל כך מהר. נכון, זה קצת... ראונד 10. אין לי מושג למה, איך זה כאילו ראונד 10, אבל כן. יש לי עליי המבורגר. אבל שכוני זה, נכון. יש עליך אתה כל הזמן לוקח לי את המנות.
מצחיק. תקשיבו, שניצל אחד כל פעם לוקח לי. לא, אבל עכשיו זה נהיה מהיר בטירוף. זה לא הוגן. כאילו, מה? כאילו, מה לעזאזל? שניזל. מה לעזאזל? שניזל. משפט הפתח, מה לעזאזל? שניצל! או מה לעזאזל? שניזל. תקשיבו. שניזל אחד עשה בדיסקורד כזה. אחי! אני לא הולך לשים את זה, מזרח. אני יודע, למה שתשים? זה יהיה הדבר הכי מביך שהיה בחיים. לא. תהיה על ההמבורגרים. אופה! היי, קופירייט, מה אתה עושה? אל תשאיר את זה, זה קופירייט. מה זה קופירייט? זכויות יוצרים. זה... סלט. המבורגר, מהר. תביא לה. נתתי לו. מה? אבל אני... סי! עדיין 1,107. אוקיי. מי עשה את רוב העבודה נראה לכם? אני. כאילו, במה? מה זאת אומרת? בכסף. כאילו, במה? בכסף. בכסף? זה קופירייט גם. מה זאת אומרת? כאילו? בכסף של המשחק? כן, אני עשיתי יותר. אני! מזרח. אני עשיתי. וזה ברור. מזרח. מה? אנחנו צריכים להיפגש בחלק השני. מה? ניפגש בחלק השני, סבבה? 3, 4 מה זאת אומרת? אז ביי!